עבודת היום של ראש השנה אל מול עבודת הלילה של ראש השנה, עבודת היום של ראש השנה אל מול עבודת הלילה של ראש השנה נראים כשני דברים הסותרים זה לזה כמעט במהותם. אם היינו מבקשים לאפיין את יום ראש השנה, אז תפילת נתן לתוקף ודאי הייתה זוכה להיות לאחת מגולות הכותרת של היום הזה. בראש השנה ייכתבו וביום צום כיפור יחתנו. תחושה של דין, אימה, פחד. יום דין? תקיעת השופר בגמרא מוזכרת כפעולה שמקבילה בעוצמתה ובחריפותה לעבודת כהן גדול ביום הכיפורים. כלומר, מדובר על יום שכולו עטוף בדין. אנחנו בתפילות שלנו בקהילות בדרך כלל מסיימים 12-1, 1:30, אז אולי אנחנו קצת לא חשים בזה. אבל במקומות רבים, בבתי מדרש רבים, בישיבות, ילדינו כולם מסיימים את תפילות ראש השנה מאוחר מאוחר אחרי הצהריים. אני עוד זוכר כשהייתי בחור בישיבת מרכז הרב והייתי מתפלל אצל הרב צבי יהודה, אז תפילת ראש השנה היינו מסיימים אותה בחמש אחרי הצהריים. רצו מהר כדי להספיק לטעום משהו לפני שקיעת החמה. ככה היה ביום הראשון, ככה היה ביום השני. יום דין. כשמתבוננים על ליל ראש השנה, זה נראה משהו אחר לגמרי. ומדי שנה אנחנו מגדילים בעוד ועוד סימנים. זה נראה כמו איזה אירוע פולקלוריסטי כזה, מאוד מאוד משעשע, מאוד נחמד. מזכיר לנו קצת את סדר ט"ו בשבט. מביאים פירות כאלה וירקות כאלה. אז נכון שכשבאנו האשכנזים מאירופה, כל מה שהיה לנו זה גזר ותפוח. ברוך השם, הגענו לארץ, ופגשנו את אחינו הספרדים, וכל שנה אנחנו מגלים מה זה לוביה ורוביה ושמוביה וכל מיני, ובדורות האחרונים, כלומר בשנים האחרונות, נדמה לי שכל שנה אנחנו מוסיפים עוד ועוד סימנים. אצלנו בבית מביאים שוקולד כסימן וסוכריות ככל מיני סימנים, יסחרו פיות אויבינו וכן הלאה. זה הדרך שאין שום מעלה על הגזר שתרגומו ביידיש אומרים שאנחנו נהיה more and more, שנהיה יותר ויותר. בוא נאמר שיסחרו פיות אויבינו, זה נשמע הרבה יותר אותנטי מאשר הגזר כירק שירבה את זכויותינו ואת מידותינו הטובות או כל דבר אחר. אז באופן טבעי אנחנו שואלים את עצמנו, רגע, מה הולך כאן? ביום כולנו בחרדה גדולה, בחרדת דין. ובלילה אנחנו עושים פסטיבל של סימנים. לוקחים סימן כזה ולוקחים ירק כזה, ודבר כזה. מה זה הדבר הזה? ובכלל, ממתי אנחנו, בעם שלנו, בתורה שלנו, עוסקים בסימנים? אנחנו יודעים מה זה תפילה, יודעים מה זה תשובה, יודעים מה זה צדקה. סימנים, עם זה אנחנו עוסקים, זו היהדות שלנו. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, אבל הסימנים של רבי יהודה הם ההפך הגמור מהסימנים האלה. רבי יהודה היה נותן סימנים בליל הסדר כדי שנבין שכשאנחנו קוראים את עשר המכות, עשר המכות הם לא סתם ככה עשר, אלא הם בנויים משלוש קבוצות, דצח קבוצה אחת, עדש קבוצה שנייה, באחר קבוצה שלישית. יש משמעות, מסביר את זה אברבנאל, מסבירים אחרים, מה המשמעות של הסימנים של רבי יהודה, אבל
לקחת גזר ולהגיד, יגזור גזר דיננו לטובה, לקחת סלק, להגיד, יסתלקו אויבינו, ולקחת לוביה ולהגיד, ילבבינו, אתה רוצה להתפלל, תתפלל, בשביל זה יש בית כנסת, בשביל זה יש סידור, תגיד תהילים. אבל מה זה הסימנים האלה? אגב, לא בכדי, היה יהודי אחד, שכולנו מכירים אותו, קוראים לו הרמב״ם, שאצלו אין זכר לסימנים. אף מילה, לא סימן, ולא חצי סימן, ולא רבע סימן. מה פתאום סימנים? מה לסימנים בבית המדרש? והנה בא שולחן ערוך נמצא אצלנו במקור אחד, וכותב, יהיה אדם רגיל לאכול רוביה, בראש השנה רוביה, דהיינו טלטל, קרטי, סילקה, תמרה, קרה, יהיה אדם רגיל, זה לא חיוב, לא חייב אדם, כי אין סעיף בגמרא או ברמב״ם או בתורה שמחייב לאכול קרה, רוביה או כל דבר אחר. יהיה אדם רגיל, כדאי, כדאי שתעשה את זה. אני לא מכיר הלכות כמעט של כדאי. אני יודע מה זה חייב, אני יודע מה זה מותר, אני יודע מה זה אסור, אבל מה זה יהא אדם רגיל? זה לא יצא, כדאי לך, כדאי לך לאכול את הדבר הזה, יהא אדם רגיל. וכשיוכל את הרוביה, יאמר, יהי רצון שירבו זכויותינו, קרתי שיקרתו שונאינו, וכן הלאה. הרמה מצטרף לחגיגה הזאת של הסימנים, אלא שמסכן הרמה חי בפולין, אין שום דבר מהדברים האלה אצלו, אז הוא אומר, ויש נוהגים לאכול תפוח מתוק בדבש. כל מכל הסימנים נשאר לו התפוח, אבל מה לעשות, אין, המילה תפוח לא יוצרת שום סימן, אז הדרך היחידה להפוך את התפוח לסימן זה להטביל אותו בדבש, ואז נאמר, ואומרים שתתחדש עלינו שנה מתוקה, וכן נוהגים. יש אוכלים רימונים, ואומרים נרבה זכויותינו כרימון. אגב, ההלכה הזאת של הסימנים היא לא רק הלכה של דברים חיוביים, היא גם הולכת לשלילה, מה לא לאכול בראש השנה. וככה אומר השולחן ערוך בסעיף ב', אוכלים ראש של כבש, לומר נהיה לראש ולא לזנב, יש מדקדקים שלא לאכול אגוזים. למה? שאגוז בגימטריה חטא. זה כמעט חטא. הרי קודם כל, אם נהיה מדויקים, אגוז בגימטריה זה לא חטא. אגוז, פשוט אם אנחנו רק נספור את האותיות, זה כמה יוצא לנו? כן? טוב, 17, חטא, תלוי איך אתה סופר אותו, עם האלף או בלי האלף. אבל בוא נניח שזה כן יוצא חטא, נו אז מה אם זה יוצא חטא? ומה בכך? נו אז מה אם אגוז בגימטריה יוצא חטא? אז בגלל זה לא לאכול אותו? נמצא עוד, עוד כל מיני ירקות ופירות שבגימטריה יוצא כך או יוצא אחרת? אז בשלמה הנימוק השני, אנחנו מבינים אותו. הנימוק השני, לא לאכול אגוזים, שמא ירבה כיחו וניו. שזה מרבה לו את הרוק, יקשה עליו להתפלל, יקשה עליו לתקוע. אני לא כל כך מבין בזה, גם לא כל כך נראה לי שזה משפיע במשהו על הרוק, אבל זה נימוק שאני מבין לאן הוא נכנס, לאיזה קטגוריה הוא נכנס. אבל בגלל שבגימטריה יוצא שהפרי הזה נראה ככה, נראה אחרת, נו אז מה? אני יותר מבין את אותו מנהג שמופיע בפוסקים, שלא לאכול ענבים בראש השנה, מכיוון שהנביא מזכיר את חטא המרגלים, זה, אני מבין, לא שמענו על זה כמעט, בשום מקום שיש איזה קפדה לא לכל הנביא, אני יכול להבין שמישהו יגיד, תשמע, זה מזכיר את זה, כמו שכבש מזכיר את אילו של יצחק, אז אני יכול להבין, זה לא שאני מסתייג מכל מיני דברים שיוצרים לנו אסוציאציות בחיים שלנו. אבל בגלל שיש גימטריה, אז מה אם יש גימטריה? טוב, מאיפה הדבר הזה מתחיל? אנחנו נתבונן עוד רגע מאיכן הדבר הזה מתחיל.
אבל כשנראה את הדבר מאיכן הוא מתחיל, אנחנו נשאל את עצמנו, נו אז מה? מה רוצים להגיד לנו בדבר הזה? בואו נסתכל במקור שניים. מקור שניים הוא בדברי הגמרא בקריטות, משם צומחת ההלכה הזאת. ההלכה מתחילה מהמקום שבו נוהגים למשוך את המלכים. הם מושכים את המלכים אלא למעיין. מדוע מעיין? כיוון שהמעיין כל הזמן מנביע, אז כדי שתימשך מלכותם. אז כדאי לעשות את זה שם. הגמרא מציעה עוד הלכה נוספת שם. אמר רבי עמי, שורה שנייה במקור שניים. איימן דבאי לידה, מי שרוצה לדעת, אם מסיק שטל או לא, אם תסתדר לו השנה או לא תסתדר לו השנה, איך תעבור לו השנה? ניטלי שרגה, ייקח נר, בעשרה יומי דבין ראש השנה ליום הכיפורים. ידליק נר, ישים אותו בבית של שיש, דיינו בבית לא באוהל, אלא בבית שאין בו רוח. בביתה דלא נשיב זיקה, אם משיך נהורי, אם הנר ידלק, ידלק טוב, נדע, ידע דמסיק שתה, ידע שהשנה תהיה לא טובה. ואם לא ילך טוב, אז באופן טבעי אנחנו מבינים את האלטרנטיבה. ממשיכה הגמרא ואומרת, אם אתה רוצה לדעת אם אתה הולך להצליח בעסקים, איימן אומן דבאי למי עבד בעסקה, הוא באי למידע, הוא רוצה לדעת, הוא הולך עכשיו לקראת איזו עסקה גדולה, הוא רוצה לדעת אם מצלח או לא מצלח, אם העסק יצליח או לא יצליח, ליר בתרנגולה, ייקח תרנגולת, יגדל אותה. איש אמין ושפר, אם התרנגולת תשמין ותדפח, מצלח. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה. אמר הבעיה, נדלג לשורה האחרונה. אשתא דאמרת סימן המילתאי. עכשיו שאמרת לנו שסימן המילתאי, כלומר שכדאי לעשות את הסימנים האלה, תגדל את התרנגולת, תיקח את הנר בעשרת ימי תשובה, לעולם יהיה אדם רגיל למחזה ברשעתה. שימו לב שכאן כתוב למחזה, אפילו לא כתוב לאכול, יש בזה שתי גרסאות בגמרא. לעולם יהיה אדם רגיל לראות בראש השנה קרה ורוביה, קרטי וסילקה ותמרי. ואני שואל את השאלה, אני חושב שכל אחד מאיתנו, כשהוא קרא והקשיב לגמרא הזאת, שאל את עצמו. אני רוצה לדעת אם השנה הבאה תהיה שנה טובה או לא תהיה שנה טובה. מה אני צריך לעשות? ללכת להדליק נר? לראות אם הנר בתוך הבית שם ידלק או לא ידלק וכמה הוא ידלק? זה מה שאני צריך לעשות? חשבתי, תמיד כך חשבתי שביהדות שלנו, יהודי שרוצה לדעת אם השנה שלו תצליח או לא תצליח, קודם כל מה זה העסק שלך אם תצליח או לא תצליח, ממתי אנחנו, תמיד תהיה עם השם אלוקיך. אבל אם אתה רוצה שאולי השנה הבאה תצליח, ואנחנו כולנו רוצים שהיא תצליח, בבריאות או בפרנסה ובשלווה ובשקט, מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים לעשות תשובה, צריכים לעשות צדקה, צריכים להתפלל יותר טוב, צריכים ללמוד יותר זמן, צריכים להיות יהודים, יהודים טובים, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. להדליק נר עשרה ימים בין ראש השנה ליום כיפור, לדעת אם זה ידלק או לא ידלק, זה מה שצריכים לעשות. ואם זה ידלק ונעשה חטאים, אז השנה תצליח לנו. ואם זה לא ידלק ואנחנו נהיה יהודים טובים, אז השנה לא תצליח לנו. באמת, זה מה שהגמרא מספרת לנו, זה הכנה של יהודי בערב ראש השנה. ואז אומרת הגמרא, אמר אביי, עכשיו שאני יודע שיש סימנים, שסימנים עובדים, אז מה נעשה בליל ראש השנה? לא מלכויות זיכרונות ושופרות, לא תקיעת שופר, מה יהודי צריך לעשות בראש השנה? לך תסתכל ותמיד תדאג שאתה תראה תמרים, תביא תפוחים, תביא סילקה, תביא קרטי, תביא קרה, זה יעשה לך את השנה לשנה טובה? זה מה שהבעיה אומר כאן. אז זה פלא שהרמב״ם אמר, רצה למחוק את הגמרא הזו. אבל אנחנו לא מוחקים גמרא, גם הרמב״ם לא מחק את הגמרא. אז, אבל אנחנו רוצים להבין את הגמרא הזו. אז מה הגמרא מלמדת אותנו כאן? מה זה הסימנים האלה? טוב. אז אנחנו מבקשים בדקות הקרובות לפרוס
גישות שונות להבין את הסימנים האלה. אני כבר אומר, בגלל קוצר הזמן, במה לא נעסוק, אני רק אזכיר את זה על קצה המזלג, כי אני מניח שלחלק מהיושבים כאן השאלה הזאת צצה. לכאורה, הגמרא הזאת עומדת בניגוד לאיסור תורה, שנאמר, לא תנחשו ולא תאוננו. הלא כל אחד מאיתנו זוכר את הפסוקים, וכשרש"י מסביר מה זה לא תנחשו, אדם יוצא מהבית, רואה איזה חתול שחור עובר לפניו ואומר, זה סימן רע, היום אני לא הולך לעבודה, זה איסור דאורייתא. אז נשאלת השאלה, איך הגמרא הזאת, כל הגמרא הזאת, למה היא לא מנוגדת לאיסור התורה שאומר לא תנחשו? זה נושא נפרד, שנכתבו עליו תילי תילים. תמצית ההסברים היא שלא כתוב כאן בגמרא, שימו לב שהניסוחים של הגמרא הם כולם ניסוחים חיוביים. אין כאן בגמרא אמירה שאם אתה רואה שהנר דולק, אז תהיה לך שנה טובה, ואם אתה רואה שהנר לא דולק, אז לא. זה לא כתוב כאן. כתוב כאן רק סימנים חיוביים. במילים אחרות, הגמרא נותנת כאן סימנים שעושים מוטיבציה חיובית, והיא לא כותבת דברים שהיא אומרת, ואם לא תעשה כך, או תראה שהסימן לא עובד, אז אל תעשה את זה. ואומרים הראשונים, שאיסור לא תנחשו זה לפעול על פי הסימנים. דהיינו, אם אתה רואה שהסימן לא יוצא כמו שצריך, ואתה לא פועל, ואתה פועל בעקבות זה, אז זה איסור לא תנחשו. אבל אם אתה רק רוצה לחזק את עצמך ולעודד את עצמך ונפגש עם איזה סימן טוב, עם זה אין בעיה. אבל אותי לא מעסיק ההיבט ההלכתי, האם זה איסור דאורייתא או לא, כי לא עלה על דעתי לרגע שהבעיה הציעה משהו שמתנגש עם איסור לא תנחשו. אותנו מעניין מה עומד מאחורי הרצון בכלל לעסוק בסימנים בראש השנה, רצון שמקבל ביטוי בהלכה, שולחן ערוך מביא את זה כסעיף חשוב בהלכות ליל ראש השנה. אז אני רוצה להציע כמה הצעות. הצעה הראשונה שאני רוצה להציע, לא הצלחתי לראות את המקור בפנים, ולכן אני מבקש להביא את דבריו של עגנון בספר ימים נוראים. תסתכלו, תוכלו לראות שזה למטה מצד שמאל. עגנון מביא מדברי רבי שלום מרדכי מברז'ן, שהוא בעל מחבר ספר דעת תורה, שהוא רב מאוד חשוב, אחד מגדולי האחרונים. והוא כותב כך, והרמב״ם השמיט מאמרה זו, שהרמב״ם ז"ל הולך לשיטתו, שכל סימנים שאינם מהקש טבעי, אין לעשותם לכתחילה, סימן על העתיד. כלומר, קודם כל באמת הרב מברז'ן אומר, שהרמב״ם באמת השמיט את זה, כי אין בזה שום דבר הגיוני בהתנהגות הזאת, ולכן אומר הרמב״ם, אני לא רוצה להביא את זה. אבל אנחנו הרי כן מביאים את זה. אז אנחנו מבקשים להציע כמה הצעות. יש רב שלמה קלוגר שאומר באחת מהגהותיו על השולחן ערוך את הדבר הזה. בוודאי שאנחנו לא מתכוונים לסימנים שהסימנים האלה יעזרו. סימן לא עוזר לשולחן. אלא מה? העיקר הוא העירות. מה שאנחנו לוקחים את הסימנים זה כדי שנאמר עליהם את העיר רצון שתתחדש עלינו שנה טובה, יהי רצון שאיתנו שונאינו. במילים אחרות, הסימנים הם טריגר לתפילה. לא שהעיקר הוא באמת הסימן, אלא העיקר הוא התפילה שנובעת או שצומחת לידה. על כך יש להעיר שתי הערות. בדרך כלל, סעודת ליל חג או ליל שבת היא לא מקום שבו מתפללים.
אתה רוצה להתפלל, יש בזה בית כנסת, יש סידור בית כנסת. אני מבין למה רב שלמה קלוגר אולץ לומר את הדבר הזה, כי היה לו מאוד קשה עם העובדה שפתאום אנחנו מתחילים לעשות שם את כל הסימנים האלה. אבל איך אפשר להגיד שכל הסימנים באו בשביל התפילה? ואכן רבים מהאחרונים חלקו עליו, אמרו מה פתאום, להתפלל, להתפלל, איפה שמתפללים? לא, זה לא מקום להתפלל. יותר על כן, בגמרא לא כתוב את האי רצון. האי רצון הוא דבר שכתוב בראשונים. בגמרא כתוב תסתכל, בגמרא כתוב תאכל. מהגמרא משתמע שדי לראות אותה, או די לאכול אותה, אפילו אם לא אמרת שום אי רצון. משמע שהאי רצון, התפילה, שבאה על גבי אכילת הסימנים, היא לא העיקר. וככה גם נראה הגיוני, מה פתאום שנהפוך את שולחן החג, נהפוך אותו לתפילה. אני מבקש בדקות הקרובות, כיוון שאני גם יודע שהזמן שלי קצר, אני רוצה להביע רעיון אחד שיסודו נמצא בדברים שכתב רב לייבל איגר, נכדו של רבי עקיבא איגר, שרחמנא ליצלן נתפס לחסידות וכתב את הדברים הבאים. אבל כדי להיכנס אל תוכן דבריו של רב לייבל איגר, אני רוצה לומר עוד איזושהי נקודה קודמת לדברים. ראש השנה, יום ראש השנה, עיקר עבודתו היא בתקיעת שופר. נכון שחז"ל אמרו, אמרו לפניי מלכויות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי, ובמה בשופר. אבל זה לא כתוב בתורה, זה חז"ל, אמרו שכך צריך לעשות, זה בסדר גמור. כך אנחנו מחויבים לדברי חז"ל. אבל בתורה עצמה, זיכרון תרועה. כל מה שמצווים אנחנו מהתורה, זה תקיעת שופר. וההלכה פה נפסקת, וככה הראשונים פסקו, שאם לאדם יש שני מקומות ללכת אליהם. מקום אחד יש בו שופר, אבל הוא לא יוכל להתפלל, כי נניח אין שם סידורים, או אין שם בעל תפילה, או לא יודע מה. מקום אחד יש בו שופר, מקום שני יש בו תפילה, ילך למקום של השופר. השופר זה המקום שבו יש לנו את החיוב של המצווה מהתורה. זיכרונות, מלכויות השופרות, זה חשוב, אבל קרוב לוודאי שזה חדש. עבודת ראש השנה היא בשופר. מה זה שופר? שופר זה שיהודי לוקח כלי ומשמיע בו קולות. זה מה שהוא עושה בשופר. מלל, דיבור, הס מלהזכיר, אף אחד לא מדבר כלום. יש אפילו מהחוקרים ששואלים, מאיפה ימצאו מצווה כזאת? להשמיע קולות. מדוע להשמיע קולות ביום ראש השנה? מדוע ביום ראש השנה, שלפי המסורת של רבותינו, זה יום בריאת האדם, ויהי האדם לנפש חיה, כולנו גדלנו על תרגום אונקלוס, לרוח ממללה, לאדם מדבר. אז מכל המצוות כולה בחרה התורה ביום ראש השנה, שהאדם שעיקר עניינו ביכולת לדבר, להתפלל לפני בורא עולם, לשיח איתו, מכל הפעולות שיעשה האדם ביום ראש השנה, הוא ישמיע קולות של שופר, כמו איזה חמור, כמו איזה פרה שגואה. לא יותר הגיוני שאדם ידבר עם הקדוש ברוך הוא, יגיד לו אני ממליך אותך עליי, יגיד לו אני מבקש סליחה, מה שבן אדם מדבר, מה שאנחנו עושים כל יום ראש השנה בתפילה. אבל הרי כל מה שאנחנו עושים בראש השנה הוא מדרבנן. עבודת הדאורייתא שלנו בראש השנה היא בלי אף מילה, היא להשמיע קולות. להשמיע קולות שלכאורה אין להם שום פשר, לפחות ודאי לא ברמה המילולית שלהם. אין בהם איזושהי אמירה רציונלית שמישהו יכול לחבר מילה קול לקול ולומר נוצרת כאן נוצר כאן איזה משפט, איזה אמירה. אין כאן שום אמירה, יש כאן קולות. התשובה שכולנו מבינים אותה וחיים על פיה, שאכן זה בדיוק הכוח של תקיעת השופר.
שתקיעת השופר מבקשת לומר, די כבר עם המילים. וואלה, כל הזמן אנחנו מדברים. אבל הגיע הזמן פעם להקשיב. להקשיב לקול הפנימי יותר שלנו. להקשיב לנשמה שלנו. להקשיב לצלילים שהם מעבר למלל, שבמהותו הוא פונה אל השכל ואל ההיגיון. להקשיב אל משהו יותר עמוק שקיים בתוכנו. שאיתו אנחנו אמורים לנהל את השיח הפנימי שלנו, את השיח הנשמתי שלנו. והקול הזה משמיע את התקיעה הפשוטה, ואת השברים, את השבר, ואת היללה, והסדיקה, והבכייה, והתקווה לתקיעה פשוטה שתבוא אחריה. כל זה בשפת הסימנים. זה לא בשפה של דיבורים. זה לא בשפה שבה אנחנו אומרים משהו. אנחנו לא אומרים כלום. אבל כשאנחנו משמיעים את קול השופר, וכשאנחנו שומעים את השופר, אנחנו רוצים לשמוע את הזעקה שלנו. לפני שבוע הייתי באחד מבתי הספר אצלנו, החילוניים, אז כשביקשתי להסביר מה זה שופר, אז אמרתי, צבע אדום. שופר זה צבע אדום. כולם מבינים למה אני מדבר. כי כשיש צבע אדום, כולם יודעים, יש דקה, דקה וחצי, 20 שניות, 30 שניות. אפילו היום הייתה לנו תזכורת שווא של צבע אדום. כן, אנחנו יודעים. כשיש אזעקה, לא צריך מילים. כשיש אזעקה, כל אחד יודע, בוודאי ככל שאתה קרוב יותר לעוטף עזה, אתה מבין יותר. אתה לא צריך להבין, אתה רואה, כל נימי הנפש מזדעזעים כשאתה שומע את האזעקה הזאת. כי אתה יודע שפה 5-10 שניות, אתה מלחיים, מי יחיה ומי ימות. זו שפת הסימנים. זו שפה שהיא מעבר למילים. אומר התורת אמת. בואו נסתכל לרגע במשפט אחד לפני שאני רץ. איתה בגמרא, מקור 9. אשתא דאמר סימנא מילתא, למיכל ברש שתא, קרא רוביה קרתי. ולכן אנו נוהגים לאכול גם מין דגים שנקראים קראת, אני לא יודע מה זה הדגים האלה, ואומרים יהי רצון שיקרתו שונאינו. ויש לומר בטעמא דמילתא, שנקטו בגמרא, וכן המנהג על הסימן שיובדו שונאי השם בלשון קריטה דווקא, ולא בלשונות אחרים אמורים על זה. במילים אחרות, התורת האמת שואל, למה בחרו דווקא קרתי? לא יכלו לבחור איזה מאכל עם לשון אחרת? יש לומר, העניין, כי קדושת יום הנורא הזה, הוא שנפשות ישראל מתעוררים לקבל מחדש מלכותו יתברך. כאומרם ז"ל, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. לזאת אנו מתעוררים ביום הזה, שיתגלה עלינו שורש הקדושה של הרצון הזה להמליך עלינו, שהוא קדושת כתר עליון. והתגלות שורש הקדושה הזו הוא כאשר יימחה ויקרת מאיתנו הסדרה אחרא והזדון. כמו שאנו מתפללים על עניין זה, כי תעביר ממשלת זדון. ועל זה אנו מצפים ומקווים שתעקר ותיקרת שורש הסדרה אחרא, כמו שנאמר, ביקרת רשעים תראה. ואני מדלק כמה שורות. ולכן אנו אוכלים את מן הדגים. הנקראים בשם קראת, כנזכר לאל, לסימנה מילתא. וזהו גם כן שאנו מקדימים לאכול ראש כבש. ובזה יתגלה עלינו שורש הקדושה, דיהו כתר מלכותא. אני רוצה לחדד נקודה. אומר התורת אמת, אני מפתח את זה כבר אחרי דברים נוספים שאומר בעוד כמה מקומות בהקשר הזה. אנחנו מבקשים להביע באכילה שלנו הרבה מעבר לתפילה. תפילה היא בשכל. אנחנו מבקשים להתחבר לשורש. אנחנו מבקשים לומר למה אנחנו רוצים באמת להיות שייכים. אנחנו, כשאנחנו נאכל או נסתכל, בעיקר כשאנחנו נאכל, כי אכילה היא מבטאת את העובדה שאנחנו מעכלים את זה לתוכנו,
בלי שום אי רצון אפילו. ודאי שגם לומר אי רצון, אם שום פגם לומר אי רצון, יש מחלוקת, מתי לומר אותו. אבל לא צריך להתפלל כדי שנבטא בעובדה שאנחנו נאכל את הסימנים, שאנחנו נמקד את השאיפות שלנו לאן הן רוצות להיות שייכות. כשאנחנו נבוא ונאמר, אנחנו נאכל את הגזר או נאכל את התפוח, אנחנו נבקש להביע בסימן המילטה הזה, לא שאנחנו חושבים שאם נאכל יהיה טוב, אם לא נאכל החיים לא יהיה טוב, לא. אנחנו נבקש לבטא במשהו שהוא מעבר לכל אמירה רציונלית ומעבר לכל המילה מילולית, את הרצון שלנו להיות שייך לספרי החיים. את הרצון שלנו למחוק את הקריטות מן העולם. את הרצון שלנו להיות שייכים לעולמו של הקדוש ברוך הוא. את הרצון להיות שייכים לספר החיים. ואנחנו נבחר דווקא בהתנהלות הזאת שהיא לא נעשית על ידי מילים, שהיא לא נעשית על ידי תפילה. בביטוי הכי הכי ראשוני של האדם, כמעט הייתי אומר טרום היותו אדם מדבר. בעצם קבלת החיים שלו, בעצם השאיפה שלו לחיים, אנחנו נרצה לבטא את הדברים האלה, את החיבור שלו לחיים, את הרצון שלו להיות שייך לחיים אמיתיים בסימנים. פעמים והסימנים מביעים משהו שאין מילים שיכולים להביע אותם. המילים הן באות מהמקום שבו השכל שלנו פועל. ובהתנהלות הזאת, ברצון להביע את קולות השבר של השופר, כמו גם ברצון שלנו לאכול מארץ החיים, להיות שייכים לארץ החיים, אנחנו מביעים לאן השאיפות שלנו מכוונות בשנה הקרובה. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. תודה רבה לרב סתיו, מר מיכי יוספי כבר פה, ואנחנו ממשיכים.